ארץ הצר המתוקה, עונה ראשונה, פרק 4. הפונדקאית, אגדה, אוצלי, אוצלי. במדינה שכנה של ארץ הצר המתוקה, יש יועץ, שהוא האיש שכולם פונים אליו, בכדי לקבל עצה טובה. בשביל מילותיו, הם ישלמו את מיטב כספם. היועץ הוא עשיר ובעל מעמד גבוה. הוא נשוי באושר, אך בשל בריאות לקויה, הם אינם יכולים להביא ילדים לעולם. למזלם, הם חיים בזמנים מודרניים. יש להם את האופציה לעשות הפריה מלאכותית. עכשיו, כל מה שצריך זאת רק אם פונדקאית. היועץ היה עובד עצות, עד שנפלה בדרכו הזדמנות. הוא עבד מטעם המדינה במרכז קהילתי, ועזר לאוכלוסייה החלשה, שהיא הרוב במדינת אימפריום. שם הוא פגש אישה צעירה שבאה לשיחת ייעוץ אצלו. היא סיפרה לו שיש לה חובות גדולים והיועץ נתן לה הצעה מפתה. ההצעה, היועץ יעביר לה כסף עבור סגירת החובות. האישה הצעירה בתמורה תסכים להיות אם פונדקאית עבורם. האישה הצעירה מסכימה וחותמת על החוזה. החובות נסגרו והתהליך החל. עברו חודשים יפים של תקווה ואיחולים. היועץ ואשתו מאושרים ומחכים לרגע הלידה המיוחל. הנה הרגע הגיע והאישה הצעירה מביאה את ילדם לעולם. האישה הצעירה מחליטה שהיא לא רוצה להיפרד מתינוקה. היא סחבה אותו 9 חודשים, היא מכירה אותו, היא דיברה אליו ושרה אליו. הוא חלק ממנה והיא לא מוכנה למסור אותו. היועץ כועס ואשתו בוכה ומטיפחת. האישה הצעירה מוסרת תלונה שקרית בפני אחות בית החולים ונציג המשטר. האישה הצעירה מספרת שהיועץ המכובד אנס אותה, שילם לה דמי שתיקה וכך סגר את חובותיה. היא גם טוענת שהיועץ הכריח אותה לחתום על חוזה, למקרה שהיא בהיריון ממנו. כך יוכל להשתיק אותה. עכשיו הוא דורש את התינוק שלה והיא מפחדת שהוא יפגע בשוב. היועץ מקבל בנייד הודעה מחול, שבה כתוב שהמשטר בעקבותיו. הוא גם קיבל הנחיות מפורטות איך לצאת בבהירות מהארץ. מגיע לביתו, ואשתו מסרבת לבוא איתו. היא מפנה לעורף ואף מתקשרת למוקד הדיווחים של המשטר. אומרת להם בקור רוח, הוא פה. היועץ נמלט מביתו, מבצע את ההנחיות שכתובות בהודעה, ובורח מהמדינה בהצלחה. מוחד בארץ הצער המתוקה, עם כבוד ויחס דיפלומטי, פוגש בטרמינל של העיר הגדולה את שני הסוכנים, והם מחזיקים בשלט עם שמו החדש. הם מברכים ומרגיעים אותו, מחליפים לו את הטלפון הנייד ומכשיר חדש, ונותנים לו תחושה טובה של התחלה חדשה. היועץ נח בבית מלון, ולאחר פרק זמן הוא מקבל הודעה בנייד החדש. בהתלהבות עולה על רכבו החדש ומגיע לרעיון העבודה. שני הסוכנים נפגשים עם הסנדק דון ג'פטו בנוכחות היועץ. הסנדק מברך ומקבל אותו לעבודה. הם מרימים כוסית לחיים. פספוסים על הסט. אוצלי גוצלי. הרעיון אצל הסנדק ג'פטו. היועץ נכנס ואומר, שלום. הסנדק מגיב בשמחה. שלום. בהפקה אמרו שתגיע היום. קאט, צועק הבמאי. סליחה, ג'פטו. הסנדק מגיב. הסנדק ג'פטו בשבילך. אוקיי, אומר הבמאי וממשיך. כולם משוחררים להפסקה. הבמאי קם והולך. ואחריו גם הסוכנים וכל צוות ההפקה. היועץ צועק לעבר הבמאי. היי, מה קורה עם הסצנה הזאת? הבמאי עונג בצעקה. אחר כך, אנחנו הולכים לאכול. על הסט נשארו רק הסנדק, עוזרו הנאמן והיועץ. הסנדק פונה ליועץ ואומר. עזוב אותך ממנו, אתה לא רואה שיש לו דיבור נגוע? היועץ יושב בכיסא ומפחד לקום. הסנדק שואל. אספרסו? היועץ ממהר להשיב בחיוב ואומר, אפו חלש עם הרבה חלב מוקצף, בא לי טוב. הסנדק מסתכל על היועץ עם מבט מוכזב על פניו. מסמן בידו והעוזר מתקרב אליו. הסנדק אומר בשקט, אספרסו דאבל שוט בשבילי. ואז מרים את קולו וממשיך ואומר, בשביל החלבי הזה אפו חלש ועם הרבה חלב.
היועץ ממהר לתקן את הסנדק ואומר, מוקצף. הסנדק מזיז ראשו ומסתכל על העוזר, אומר בקול כבד, מה שהוא אמר. העוזר מאשר בראשו והולך לבית הקפה הקרוב בכדי להביא את הזמנתם.